כמה זמן? צריך לחכות בין בשר לחלב, כי גומרים לאכול פה בשר, 2:15, 2:30, ובשעה 8 אוכלים חלב, 8:15. לפעמים זה גבולי, אין 6 שעות, 5:30, 5:15, 5:30 תמיד יש, אבל לא תמיד 6. אז בגמרא לא כתוב 6 שעות. בגמרא כתוב רק ש... וחולין, אכל בשר אסור לאכול גבינה, גבינה מותר לאכול בשר. אבל כמה זמן? אמר מר זוטרא, אמר מר עוקבא, אנא להמילתא חלה בר חמרה, חומץ בן יין, כלומר התקלקלתי. לגבי אבא, דאילו אבא כי אבא אכיל בישרא עידנא, אם הוא היה אוכל בשר עכשיו, לא אבא אכיל גבינה עד למחר עד אשתא. כלומר הוא חיכה 24 שעות. ואילו אנא בהא סודתא הוא דלא אכיל נא, לסודתא אחריתא אכיל נא. כלומר, אני לא מחכה 24 שעות, אלא מסעודה לסעודה. השאלה היא, מה זה מסעודה לסעודה? התוספות אומרים, אתה אוכל סעודה, גמרת לאכול, תפנה שולחן, תחץ ידיים, תחץ את הפה, ותאכל. כמה זמן צריך לחכות? אפס. העיקר שיהיה סעודה אחרת, ולא באותה סעודה. באותה סעודה, זה יסוד רבנן. מדאורייתא רק אסור בשר שבושל בחלב. אבל אם אני אוכל בשר וחלב, לא מבושלים, זה לא יסוד דאורייתא. אבל חכמים אסרו. אז לא באותה סעודה. גומר סעודה, צרצר שיניים, וכולו, שלא יישאר לך בפה, סעודה אחרת. מכן הביא התוספות, אחר כך. הרמ"א אומר שעה, אבל התוספות אמר מיד, הרמ"א מחמיר שעה. הגר"א אומר המקור זה בזוהר, כל מאן דאכיל כחדה או בשעתא חדה או בסעודתא חדה, יחד או באותה שעה או באותה סעודה. טוב, אומר הרמ"א, ככה המנהג הפשוט במדינות אלו, אשכנזים, שעה, וכך נוהגים עד היום הזה היהודים שעולים מהולנד.
לפי התז שעה, זה לא בגלל הזוהר, אלא זה פשרה. בין שיטת התוספות אפס, והשיטה האחרת של הרמב״ם, לחכות ממש מסעודה לסעודה. זה פשרה. הרמב״ם אומר שמי שאכל בשר צריך לחכות סעודה אחרת, והוא כמו שש שעות. פשרה בין אפס לשש שעה. אמנם זה פשרה יותר בכיוון של אפס, אבל בכל זאת שעה. אז הרמב״ם אומר, שש שעות, וככה בשולחן ארוך. יש מדקדקים לחכות שש שעות, וכן נכון לעשות. וככה נוהגים, אשכנזים, ספרדים, תימנים וכו'. בפתחי תשובה הוא מביא שעות זמניות או לא זמניות. הוא אומר המנהג שעות רגילות, לא זמניות. אף על פי שבחורף זה היה מקצר, משש לארבע, מחר בקיץ זה היה מאריך, משש ל, לא יודע, לשמונה. שעות רגילות. האם אפשר חמש שעות? הרמב״ם כתב כשש שעות, כמו שש שעות. אבל בהגאות אשרי הוא אומר שש, לשם הרמב״ם. הטור שש. אבל הגריד מביא בשם רב חיים מבריסק, שהרמב״ם כתב כמו שש שעות. מה זה כמו שש שעות? חמש ומשהו, בתוך השעה השישית. אחד מהתלמידים שאל אותו, אולי בגלל שהולכים אחרי הרוב, כמו באבילות, מקצת יום ככולו. אמר, לא, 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 לא. זה לא קשור. אלא זה בגלל שבגמרא לא כתוב שש שעות. כתוב בגמרא בין סעודה לסעודה. והרמב״ם הסיק שזה שש שעות. אבל אנחנו לא מחכים שש שעות בין סעודה לסעודה. אוכלים ארוחת צהריים ב-12:00, ארוחת ערב ב-6:00-7:00. זה יוצא חמש שעות. אז זה בסדר. אבל זה לא דבר ברור. הרב שם זלמן נוירבך נשאל בספר עליה לא ייבול. הוא אמר, כן, כן. אפשר חמש כי כתוב כמו שש. ארוך השולחן אומר לא. צריך שש, ומי שפחות משש, ישכן ונחש, פורץ גדר. המאירי מזכיר את גם כשש שעות. דברי יציב, שאצל צנץ, לא עברו שש שעות שלמות. אבל רוב הפוסקים אמרו שש שלמות, וכן המנהג בישראל. אלא אם כן אדם יש לו מסורת מבוססת אחרת. ודאי מי שהוא חסיד צנץ,
ושמע מהרב מצאנץ שאפשר 5.5, אז הוא יודע מה שהוא עושה. או מישהו שמע מרב חיים מבריסק או משפחתו 5.25, הוא יודע מה שהוא עושה. כי זה חידוש, הדבר הזה. המנהג הפשוט הוא 6-6. אלא אם כן יש מסורת אחרת. יהודים עולי גרמניה ואוסטריה 3 שעות. מאיפה זה בא? זה שיטת הרמ"א. הרמ"א אמר שעה, אז זה שעה. שזה חומרה על התוספות 0. שעה. החמירו 3 שעות. 3 שעות זה שעה פלוס חומרה. זה פירוש אחד. או מסעודה לסעודה. ובגרמניה אכלו כל 3 שעות. בשעה 7 ארוחת בוקר. בשעה 10 איזה עוגה עם קפה. בשעה 1 ארוחת צהריים. בשעה 4 עוגה עם תה. בשעה 7 ארוחת ערב. בשעה 10 עוגה עם מיץ. לא לאכול כל היום. לא לעלות כל היום לרגל לקנות ופל, ולא לאכול בארוחת בוקר, ואחר כך בארוחת צהריים הוא רעב ומתנפל ואוכל טונות, אלא לאכול בהפרשי זמנים קצובים, ארוחות קצובות. ככה נוהגים היהודים היקים, והלכה כמותם לפי הרופאים. לגבי הרגלי אכילה. הגוף מתרגל, לאכול כל 3 שעות, לא רעבים באמצע, וכן. וכיוון שאוכלים כל 3 שעות, אז כל 3 שעות. ויש עוד הסברים. מאיפה הגיעו 3 שעות. על כל פנים. לסיכום, יש כמה שיטות. התוספות ועוד, 0. לפעמים ליל שבועות. או שבועות בצהריים, נוהגים לאכול חלבי, אבל גם רוצים לאכול בשרי. אין בעיה, אוכל חלבי, פני שולחן, מכבס ידיים, מצחצח שיניים, או אוכל, אוכל דביק, ואחר כך אוכל בשר. על כל פנים, לגבי המתנה, לא מן חלב לבשר. יש מרחקים חצי שעה וזה, לא מדבר פה על גבינות קשות. אוכל רגיל. הגבינה הצהובה שיש פה, זה לא זה. גבינה קשה, זה גבינה צרפתייה, מסריחה כזאת. שיטת התוספות, 0. שיטת הרמ"א וההולנדים, 1. שיטת היקים, 3. שיטת כמה גדולי עולם, 5.25, 5.5 וכן הלאה. שיטת רוב עם ישראל, 6. וזה המנהג בכל עם ישראל, 6. פורס גדר ישתחנו נחש וכן הלאה. חוכמת אדם אל תיטוש תורת אמך, צריך 6 שעות. ולכן,
לגבי פה, יש שתי אפשרויות. או להיות הולנדי, או להיות יקי. אבל מה נעשה אם אחד כבר נולד אבוד? אפשרות זה, בארוחת צהריים, לאכול בשר ולגמור את הבשר בשתיים וחמישה. לא אוכלים חלבי יותר מוקדם משמונה וחמישה. אבל אחר כך הוא יושב ומשתעמם ומנשנש. לא צריך לנשנש, צריך לאכול וגמר. או אם הוא אוכל עד שתיים וחצי, אז בארוחת ערב יאכל מזון לא חלבי עד שמונה ורבע, שמונה וחצי, ואז יאכל מזון חלבי. ואם יש לו תקלה, הוא היה קצת ספחות, הוא טעה בחשבון, הוא שכח, התבלבל, אז יש לו על מי לסמור. יש רבי חיים מבריסק, ויש חסידי צאנז, שהיא גם לחסידים. אגב, יש תימנים שמחכים 3 שעות בין עוף לחלב. תשובה, אין תימנים כאלה. זה תימנים שהחליטו להיות חצי יקים. אמנם אומרים שכמו שהיקים מסודרים, התימנים מסודרים. אז יש בזה לימוד זכות, אבל אין מינה כזה בתימן, בחכות רק 3 שעות אחרות. יש גם סתם אשכנזים שחושבים שאפשר לחכות 3 שעות, כי פתאום כולם רוצים להיות יקים. אבל זה אבוד. אם אתה רוצה להיות יקי, יש רק פתרון אחד. שהבת שלך תתחתן עם יקי, אז היא תהיה יקית, והנכד שלך יהיה יקי. אתה רואה, אין דבר עומד בפני התשובה. אבל לגביך זה לא כל כך קל, כן? יש? כן. זה נכון. אבל גם זה דעת יחיד. זה לא כולם בתוניס. יש שרצו ללמוד גם מזה את 3 שעות, כי זה שעות זמניות וכו' וכו'. ארבע שעות אמרת זמניות, בחורף או בקיץ? נכון, אבל מה שאומר הפרי חדש זה פרי חדש, וזה לא כולם שם. אבל עוד פעם, מי שיש לו מסורת מבוססת, ברורה, לא שמועות על ימין ועל שמאל, אפשר. כי בכל זאת, בשולחן ערוך, ככה כתוב. ובמיוחד שבצפון אפריקה הרבה פסיקה היא פסיקה אשכנזית, כידוע. בגלל שהראש היה אשכנזי והיה רב בספרד, ואחר כך גלו לצפון אפריקה. מה דין רוטב? אפשר להקל בזה יותר. למה? כי למה צריך לחכות 6 שעות? מחלוקת. רש"י אומר, בגלל בשר בין שיניו. יש לו בשר ושיניים.
אחר כך זה נכנס לאוכל. אגב, לכן מי שחיכה שש שעות, יש לו בשר בין שיניו, הוא לא צריך לבעל. כי אנחנו אומרים שהבשר כבר התקלקל. לפי הרמב״ם, בגלל מושך טעם. אתה אכלת בשר, הטעם עולה, ואתה תואם את החלב עם טעם בשר. מה אין נפקא מינה? אם זה מושך טעם בלי בשר בין שיניו, ברוטב, אין בשר בין שיניו. אבל זה מושך טעם. לועס לתינוק, נותן, אין מיקסר, לועס לתינוק, זה בשר בין שיניו. אבל זה לא מושך טעם, כי הוא לא אכל את זה. להלכה אנחנו פוסקים כשתי השיטות. חוששים גם מושך טעם, לא זה. אבל הרוטב, לפי שיטה אחת של בשר בין שיניו, אין מה לחשוש. להלכה, מרק בשרי מחכים שש שעות. ככה כתוב. מרק בשרי או זרות. אבל פה שזה צירוף, אם יצא לו קצת פחות משש, עוד פחות נורא. זה החידוש של הרב חיים מבריסק, אבל זה חידוש. אז אם אתה ממשפחת בריסק, אז זה בסדר, או אתה תלמיד בריסק, זה בסדר. הוא יודע מה שהוא אומר, זה לא כתוב, אבל ככה אומר הגריד, הוא יודע מה שהוא אומר. אז הם שומרים שלוש והם לא מגרמניה אוסטריה, זה טעות. כי רואים ששומרים שלוש, חושבים שאפשר שלוש, הרבה חושבים כך. אומרים, אפשר לעבור משש לשלוש, ואנחנו שמרנו שלוש, מאיפה אתם? אנחנו מפולניה. שש. מה יש? האם יש טעמים בריאותיים? תראה, אם היו טעמים בריאותיים, אז למה מותר לאכול בשר אחר חלב? זה מתערבב בבטן. בבטן הכל נעשה קוויץ' אחד גדול. אם תסתכל בבטן, לא נראה בשר, לא נראה חלב, נראה איזה דייסה מיוחדת, דקה דקה שמחלחלת לתוך הברידים. לא שמענו שיש טעם בריאותי, גם הרמב״ם לא מביא. זה לא אומר, הרפואה המודרנית יודעת דברים שהרמב״ם לא ידע. התשובה בשאלה, למה נהגו להחמיר? אם חייבים להחמיר, זה לא שנונה, זה לא שנהגו. להחמיר, לא חייבים. אבל אם נוהגים, חייבים. למה אנשים ככה נהגו להחמיר? הרבה דברים. עם ישראל נהג להחמיר. וזה מחייב. מה הסיבות? ולמה האשכנזים לא אוכלים קטניות? נהגו להחמיר. הרבה דברים נהגו. רצו להיות בטוחים, למה להם
להיכנס לספקות, בשר בין שיניו, מושך טעם, כן מושך, לא מושך. שזה? כן, אביב חיכה 24 שעות. בגלל ששאלת, 24 שעות. שאלות קידבק. כן. כן. לא. אבל יש פוסקים שכותבים לא פחות משש שעות. גם זה מבוסס על הנחה שבין סעודה לסעודה יש שש שעות. אבל יש שמוכיחים את השש שעות של הרמב״ם ושל הריף. ועוד, כי כתוב בגמרא שסעודתו של תלמיד חכם בשעה השישית. מלבד פת שחרית. אבל אמרנו כל שלוש שעות, הוא תלמיד חכם. אז הוא עסוק בתורה, לא רוצה להפסיד. אז יש לזה מקור, השש שעות. אבל ככה מנהג קבוע בעם ישראל. שש זה שש. בקיצור, השתדלו. יש אומרים חידושים, שמי שהלך לישון, הזמן מתקצר. זאת אומרת, אכל בשר, בשלוש בלילה, קם בשש בבוקר, יכול לאכול חלבי. זה חידושים. יש אומרים שאם הוא אכל ביום בשר, ואחר כך זה לילה, זה יום אחר, זה מתקצר. זה חידושים כל זה. מי שזה המסורת הקבועה, בסדר. כן. בשר ודג, זה כתוב בגמרא, שזה גמרא, שזה מביא מחלות. אנחנו לא יודעים איזה מחלות, ולכן אנחנו לא יכולים לתרץ את הקושיות האלה. אבל מה שלא אוכלים גבינה ודג, זה כתוב בפירוש בבית יוסף, בשם הרופאים. אבל, אולי בזמנו הרופאים אמרו ככה. אבל בימינו הרופאים לא אומרים ככה. למעשה, אשכנזים אוכלים בשר, דג וגבינה. ויש שמחמירים. ספרדים לא אוכלים. ויש שמקילים. כי אחרת, איך אפשר לחיות בלי פיצה? זה פיקוח נפש. מה פיקוח נפש? שהפיצה הורגת את הבן אדם, כי זה מזון לא בריא. אז עדיף למות, ממילא צריכים למות. אז עדיף למות מפיצה. אם כבר. כי הפוסקים הספרדים, רב יוסף, לא זוכר את הלשון שלו, טוב וראוי, הוא לא רצה לומר בסכין חריף. כי באמת, הרופאים היום לא אומרים. אם זה הסיבה, זה הסיבה של הבית יוסף, בשם הרופאים. יש אומרים שזה טעות, שהוא כתב דג בבשר, והשתרבב דג וחלב. אבל זה גם חידוש. אתה הולנדי או לא הולנדי? אני לא הולנדי, אני תחצה להולנדי. האם אתה מותר לך אצלו? אם אתה מתחתן עם ביתו, לנכד שלך יהיה מותר. אתה לא, ודאי שאתה לא יכול. אלא אם הוא אורח אצלך, והוא מבקש, תיתן לו. ואף על פי שזה מוציא לך את העיניים, ייסורים ממרקים. כן. לא, לא, לא. כי אנחנו אומרים
כי הרי זה קורה באופן טבעי, הדבר הזה. חכמים אמרו, 6 שעות, גמרנו. בשר בין שיניו, לאט לאט הוא נרכב, נרכב לגמרי, נרכב. הוא אכל בשר חצי נרכב וכו'. הרי ממה הוא חושש? מבשר בין שיניו? לא. הרי הוא בלע. מה הוא חושש? מושך טעם? זה מושך טעם, זה לא מושך. לכן אין בזה בעיה. אחד יגיד, האם אפשר לטעם של בשר בין שיניו לצרצר שיניים? זה כבר כזה מודרני. לא. חכמים אמרו, אמרו, אבל כדאי לצרצר שיניים. כי תוך פחות מחצי שעה, האנזימים וכולו שבמזון מתחילים לתקוף את השיניים. ולאכול את הציפוי, לאכול את הציפוי, האמאי. אחר כך יש לו חורים וזה וזה וזה. לכן צריך לצרצר שיניים. בשבת, גם. מי שרואה דם, לא יצרצר שיניים. אלא מברשת רכה, רכה, רכה. אם זה קורה בטעות, דבר שלא מתכוון לזה. נשחה, נוזלית. ספרדים, יש שמתירים נשחה הממש. כי לא פוסקים שיש מוליד בלהפוך את המשחה ממוצק לנוזלי. יש גם אנשים עם ריח רע בפה. קל וחומר עושה לצרצר שיניים. אבל לפעמים זה לא בא מהשיניים. זה עולה מהקיבה. אז צריך לשים ספרי. אבל לפעמים זה בא מהשיניים. לפעמים זה בא מהחניכיים. אדם שלא מצרצר שיניים, יש לו נסיגת חניכיים. צריך ללכת לשנני, שננית, שננית. פעם בשנה, לנקות את השיניים, את הזה, את הזה. או לצרצר שיניים, ופעם אחת ביום עם מי מלח. לשטוף את הפה עם מי מלח, זה מונע הצטברות בשיניים. על כאן, 4 אבות נזיקים השם. אם אתה... לא, זה מה שאמרתי. לכן, אשכנזים מקילים בזה. מחמירים, כתוב בבית יוסף. וספרדים מחמירים, אבל לא כועסים עליך יותר מדי. כן. וצריך להשתדל, ואם הוא טעה קצת, לא קרה כלום. אגב, בצהל יוצאים למערב מוקדם. אין 6 שעות. יש פחות. זה משהו אחר. זה מנהג המדינה. צהל זה מדינה אחרת. לכן בצהל לא חייבים לחכות 6 שעות. שם אפשר לקצר. טוב, תיאבון.